אז תשימו לב רגע איך אתם יושבים. שימו לב לסביבה שלכם. נסו להבין רגע איך עבר היום, ובואו נבקש ונרשה לעצמנו לקחת הפסקה. לקחת הפסקה זה לא אומר שאני מתנתק מהדברים, זה אומר שאני נטען, משחרר, וחוזר מחודש למערכה. בין אם היא מערכה פרטית שלי או מערכה קולקטיבית. אנחנו צריכים לשמור על בלנס. אז מה יש כאן? נגיד ותרימו את העיניים מהמסך, ואל תזיזו אותם רחוק מדי, תסתכלו על המסגרת של המסך. אז בין אם זה מחשב ובין אם זה טלפון. נסו לחקור רגע עם העיניים מה יש פה. בהתחלה בדברים המיידיים הקטנים, שהם לא מערבולת הטכנולוגיה, ולאט לאט תתרחקו, שימו לב לגוף אבל מבחוץ, איך הוא יושב, איך הבגדים על האור. זאת אומרת, גם אני יכול לראות את הבגדים, וגם אני יכול להרגיש אותם. אולי תכשיטים, אולי טמפרטורה בחדר, אולי יחס שיער. מה אני יכול לשמוע? מה אני יכול לא לשמוע? כשאתם מסתכלים בחלל שאתם נמצאים בו, תנסו לחפש צורות. קווים ישרים, משולשים, מאוינים, חצי עיגולים. צורות חלקיות, צורות מלאות, צורות קרובות, צורות רחוקות. אם אתם רואים איפשהו טקסט, תסתכלו על הצורה של האותיות. בזמן שאתם מתבוננים עם העיניים, נסו ככה לענות על השאלה, אולי קצת מוזרה, מה נמצא בשדה הוויזואלי מאחורי העיניים? אני לא יכול להגיע לשם מן הסתם עם האישונים שלי, אני יכול רק לדמיין מה יש שם, מבלי לסובב את הראש. אפשר גם לשים לב איך הגוף יושב. זאת אומרת, לתחושה של מרכז המסה, כן, אז עצם זה שאני לא נשען הצידה ונופל, זה דבר אחד, אבל גם הנוכחות של הגובה שלי, כמה מרכז המסה גבוה בגוף, מוחזק למעלה, או כמה אני יכול להעניק חלק מהמשקל שלי אל הקרקע, לשחרר עצמות, אם תרצו. ניתן איזושהי הערכה ויחס מן הסתם ללב שלנו, אז אפשר ממש להתחיל בלשים יד על אזור החזה, להקשיב ללב מבחוץ, אבל מהר מאוד אני רוצה שנתחיל לשים לב ללב מבפנים. אז זה לא דרך היד שאני רוצה להרגיש אותו. אני רוצה להרגיש אותו פועם בתוך הגוף שלי. כאילו ואני מצמיד אוזן ומקשיב.
וללב יש איזשהו קצב שנמצא בו כרגע, ולקצב הזה יש אדוות של קצב. אז יש את הפעימה עצמה של השריר, אבל יש את הזרמים, את הגלים של הדם בתוך הגוף, שאני יכול להרגיש בפריפריה של הגוף. אני יכול להרגיש את זה באזור הירכיים הפנימיות, באזור כפות הרגליים, בתי השחי, כפות הידיים, הצוואר, בצידי הצוואר. ואני רוצה אולי לראות את החיבור בין פעימת הלב במרכז החזה, בין פעימת השריר, שריר הלב, לבין האדוות בשאר הגוף, איך יש כמו אקו לפעימה. ולהבין רגע שהמשפט הזה שאנחנו שומעים הרבה מאוד פעמים של להיות בהווה, להיות כאן ועכשיו, מתייחס לתשומת לב לדברים שיש כאן ועכשיו. היכולת להכיר בפרטים הקטנים שיש כאן ועכשיו. כמו להקשיב לנשימה. הנשימה תמיד כאן ועכשיו. אז לאן הנשימה הולכת בגוף? מן הסתם, האם היא נכנסת מהאף, ועדיף שהיא תיכנס מהאף. אבל איפה בגוף היא מזיזה אותי? כי כדי לנשום אני צריך פיזית להניע את הגוף שלי. הגוף צריך להתרחב ולהצטמצם. אז יש חלקים בגוף שיזוזו הרבה, יש מעט. מה בגוף זז כשאני נושם? אם המודעות שלי הייתה פנס, אז הייתי מאיר איתה את תנועת הנשימה. בזמן שאני יושב ומעניק אפשרות לגוף לשבת כבד יותר, אני רגע מלימוס אל תוך עצמי, ממש רגע מליפול, אבל משהו בידיים מחזיק את עצמי זקוף. בזמן שאני מודע לחלל של החדר שאני נמצא בו. בזמן שאני יודע שהלב פועם ויש לו אדוות בגוף. ובזמן שאני יודע ורואה לאן הולכת הנשימה בגוף.
ובואו נתחיל לנשום לפי קצב. קצב של 4 שניות. 4 שניות שאיפה מאף, 4 שניות החזקה בפנים, 4 שניות נשיפה איטית, 4 שניות החזקה ללא אוויר. אני אספור בהתחלה, אחרי זה אני רק אסמן עם הידיים, ובסוף אנחנו פשוט נמשיך באיזשהו קצב שירגיש לנו נכון, קרוב ל4 שניות. אוקיי, אז שאיפה מאף, 1, 2, 3, 4, להחזיק, 1, 2, 3, 4, להוציא לאט, 1, 2, 3, 4, להחזיק, 1, 2, 3, 4, שאיפה מאף, 1, 2, 3, 4, להחזיק, 1, 2, 3, 4, להוציא, 1, 2, 3, 4, להחזיק, 1, 2, 3, 4, להכניס מאף, 1, 2, 3, 4, להחזיק בפנים, 1, 2, 3, 4, להוציא, 1, 2, 3, 4, להחזיק בלי, 1, 2, 3, 4, להמשיך בקצב הזה, פנימה, להחזיק, להוציא, להחזיק בלי, לשאוף פנימה, להחזיק, להוציא לאט, להחזיק, ושכל אחד ימשיך פחות או יותר בקצב שנוח לו. אפשר לשנות טיפה את הספירה, אבל שיהיה את השאיפה הממושכת, העצירה, הנשיפה המבוסתת, העצירה. אולי לאט לאט הכל מתארך. השאיפה נהיית איטית יותר ועמוקה יותר. העצירה פתאום לא תלויה בזמן. הנשיפה מאוד נחלבת ומתמשכת ומגיעה לקצה שלה. העצירה ללא אוויר יכולה להשתנות. ובעצם לאט לאט להתנתק מתחושת הזמן והמספרים, ולחלוטין להרגיש את הגוף נושם, עוצר, מבוסת, עוצר, באיזשהו מעגל שחוזר על עצמו.
תוך כדי שאנחנו ככה במצב הזה, בואו ננסה להבין מה ההבדל בין החוויה הגולמית, בין הקליטה החושית, לבין הפרשנות שלה. אז לצורך העניין נתחיל מהגוף הפיזי. אני בטוח שאנחנו חווים הרבה מאוד דברים בגוף. בין אם זה ממש במפרקים שלנו ובמנח הישיבה, ובין אם זה רגשות או תחושות כלשהם בגוף. בואו ננסה לראות שיש את מה אנחנו מרגישים, ויש את מה זה אומר להרגיש את זה. יש את התחושה של הבגדים על האור, או הטמפרטורה שבחדר על האור, ויש את המשמעות, בגדים על האור, טמפרטורה. אז רק נעשה איזושהי הפרדה קלה בין התחושה עצמה למשמעות שלה. כשאני שומע דברים בחדר, כל דבר, אפילו אותי מדבר, יש את המשמעות של המילים, אני שומע רכב צופר, אני שומע מישהו צועק, כלב נובח, יש את המשמעות, ויש את עצם היכולת לשמוע. לייצר איזשהו מרחב, ואולי להאט את הרצון העז לקטלג הכל, ולהבין הכל, ולתת להכל פרשנות, ואולי רק לשהות עם מה שקיים. המציאות הגולמית יותר. יש את המחשבות שצצות לי בראש. הן יכולות לספר סיפורים במילים, או בתמונות, או בצלילים.
אז יש את מה למעשה המחשבה מנסה לומר לי, מה המסר שלה, מה המשמעות. אבל יש את הקיום של המחשבה, העובדה שיש מחשבה, העובדה שהיא הופיעה מתישהו ותיעלם מתישהו. יש לה התחלה וסוף. אני במידה מסוימת סקרן מהקיום הזה. המשמעות תגיע בהמשך, היא תגיע אוטומטית, אבל אני מסתקרן מזה שיש משהו כזה בתוך המוח שלי, בתוך עולם פנימי, איזה קוסמוס שאני לא רואה, ופתאום צצים בו דברים. אני רוצה כמו לצוף בחלל הזה, ולא ישר להאחז במה החלל הזה אומר. תחזור רגע להתמקד בנשימה עצמה. איפה היא בגוף? לאן היא הולכת? מה זז? מה זז יותר? מה זז פחות? וננסה לראות האם יש לי אפשרות, ולו הקטנה ביותר, להזיז עם הנשימה אזורים שלא זזים, אזורים שלא נושמים. האם אני יכול לשלוח את הנשימה לעוד אזורים, להרחיב אותה עוד יותר? כמו לצבוע את הגוף שלי מבפנים בתנועת הנשימה. מה קורה כשאני נושם לאזורים שלא נושמים? איזה מאמץ נולד שם? האם יש התנגדות?
כבני אדם יש לנו את היכולת לבחור איפה להניח את הריכוז שלי, את המודעות, את הקשב. שזה בכלל אומר לאן אני מנתב את האנרגיה, את כל המערכות שלי בגוף. אז מן הסתם שאם אני אשים את כל האנרגיה שלי בלענות ולחפש את כל הבעיות האפשריות שיש כרגע ביקום, א', אני אמצא אותם, או אני אמצא הרבה מהם, וב', אני אתחיל להגיב בהתאם. כי אם אני במודעות שלי חווה רק את הצד המפחיד, אז זה מה שאני חווה. ואין איזושהי הפרדה מהותית בין המחשבה לרגש לתגובה הפיזית. זה הכל איזשהו תהליך שקורה ביחד. הדבר היחיד שאני יכול לעשות זה לבחור לאן אני שם את הקשב. זה להיות מדויק בבחירת המחשבות ובתגובות שלי. אז כמו שאני יכול להתבונן מבלי להגיב, ככה אני יכול בעצם לבחור. אני יכול לראות מה עולה אוטומטית ולהגיד לזה כן או לא, ואני יכול להביא משהו. אז מה נביא? נביא דברים טובים. נביא תשובה לשאלות, ולשאלה, על מה בחיים שלי אני מודה. אוקיי, נתחיל מהרובד הפיזי. מה בגוף שלי אני מודה עליו? מה, על זה שאני יכול ללכת? על זה שאני יכול לנשום? על זה שהלב שלי עובד ללא הפסקה כדי לפנות פסולת ולחדש את מצבורי האנרגיה? על מערכת העיכול שלי, שיודעת לקחת בננה ולהפוך אותה ליחידת תנועה? על מה אני מודה ברובד הרגשי שלי, ברובד האנרגטי, תנועת האנרגיה בגוף? על יכולת להרגיש דברים? על היכולת להכיל דברים? על היכולת להיות אנושי? בעולם המנטלי, בעולם המחשבות? על היכולת לדמיין? על היכולת לחלום? להמציא? להיות סקרן? מה יש לי בחיים שמייצר עבורי נחת? מקום פיזי? השמיים? הקרקע? בן אדם אהוב? נשימה? ואם הייתי צריך לייצר עוגן מחשבתי שיעזור ויזכיר לי לאן להוציא את האנרגיה, אז הייתי מחליף את המילה רוצה. מה אני רוצה? הייתי מחליף אותה כמה שיותר פעמים במילה חשוב. מה חשוב לי?
כי כשאני אומר את המילה רוצה, אני שם את עצמי בפרדוקס קיומי. כשאני רוצה משהו, אני אומר לעצמי שאין אותו. אני מגיע מחוסר, אני מגיע מלמטה. אני לא מגיע בשוויון ובאיזון. אבל כשאני אומר חשוב לי, אני לוקח בחשבון שזה המצב, אני מקבל אותו. טוב, לא טוב, אני אוהב אותו, אני לא אוהב אותו, לא משנה, אני מקבל אותו, זה מה יש. אבל מה חשוב לי מכאן והלאה? כי בסוף יש לנו אפשרות. אנחנו יכולים להיות תגובתיים, וכל הזמן להיות אימפולסיביים, וכל הזמן להיות בחוסר, כן? אז החיים נופלים עלינו, ואנחנו מגיבים להם, ואז אנחנו מסתכלים מה אין לנו, ואנחנו רוצים שיהיה לנו משהו כי אין לנו משהו, ואנחנו נתקעים במקום הזה. או שאנחנו יכולים לקבל את המציאות, תהיה כשתהיה. ומתוך המקום הזה, לייצר משהו חדש. יצליח, לא יצליח, זה לא כזה משנה, כי המאמץ יוביל אותי לשם. כי יש אין ספור אנשים שמספרים שכשהם היו כל הזמן מרוכזים בעתיד, בלהגיע רק למשהו הזה, ובסוף כשהם הגיעו לשם, הם לא ידעו לחיות בהווה. אז הם הגיעו לשם, ומה עכשיו? אז הפואנטה היא לא העתיד, הפואנטה היא לדעת להיות בדברים ולנווט. מה חשוב לי? הנשימה עוזרת לנו לייצר קרקע. הקרקע הזאת עוזרת לנו לחדד את החושים ולדעת למה להגיב ולמה לא, ושם אני מניח את המצפן שלי. מה חשוב לי? בוא נשב עם זה כמה רגעים.
פעם קיבלתי טיפ טוב. את מי לשאול אם אני לא מצליח לענות על השאלות האלו? מי ידע באמת לכוון אותי למה חשוב לי? ויש רק שני אנשים שיכולים לענות בצורה הכי כנה והכי נכונה, ורק להם אני צריך להקשיב. אני בן השמונה, ואני בן השמונים. כשאני נכנס לנעליים שלי כילד, ומסתכל על החיים, לפני כל החוויות הקשות, ולפני כל ההתגוננות, לפני הכל, בצורה מאוד מאוד טהורה ותמימה, ושואל, מה אני רוצה, מה חשוב לי, איך הייתי רוצה לחיות. וכשאני מגיע קצת לקצה, וכבר מתקרב לסוף, סוף הטבעי, אבל האנרגיה כבר לא עובדת באותה צורה, ועברתי הרבה וחוויתי הרבה, וכשאני מסתכל אחורה על הדברים, כשאני לקראת סוף הספר, ספר החיים שלי, ואני רוצה לענות על השאלה, מה היה חשוב בחיים האלו? משני הקצוות אני אדע איך להתמודד באמצע. בוא ניקח שאיפה עמוקה, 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 עמוקה. נשחרר אותה כמו הנחות כזאת. ושוב, שאיפה איטית, עמוקה, שמתחילה מהתחתית של הגוף, עולה עם עמוד השדרה עד לראש. שחרור. שוב פעם. אז אני מאחל לנו ימים טובים. א', שקטים, שדברים יסתדרו, ושיהיה לנו את הביטחון, שיהיה לנו את כל ההבטחות האלו, שנוכל לחיות טוב, נוכל לרקוד, להסתובב, לחבק, להתאמן, לבלות, לטייל, כל הדברים שבאמת חשוב בחיים. תודה שהצטרפתם. אם בא לכם לכתוב, לשתף, מוזמנים. אם לא, זה גם בסדר. תודה רבה, דניאל. בבקשה, תודה רבה. בבקשה. 3 תודה. פעמים בממ"ד, במערך הזום. היו בומים, הם החליטו היום, החלונות שלי רעדו, כי אמרתי את המשפט, מה חשוב? אני 3 פעמים נכנסתי לתוך הממ"ד, מה, הם השתגעו לגמרי היום, מה קרה? באמת, הגזמה פראית. הגזמה, הם לא מפסיקים להגזים, מה נעשה? זה מה שאפשר. אבל היה יופי. רציתי גם להגיד המון תודה. יש לך משהו מאוד מאוד ייחודי באופן שבו אתה מנחה, ותמיד אני מתחברת ותמיד אני יוצאת בן אדם אחר מהמפגשים איתך, דניאל. זה... כן, מוחדשת כמו מחשב שהוא. חדש זה כבר לא יהיה, מוחדש.
מוחדש, כן. מערכת ההפעלה. עבר פירמוט, מערכת הפעלה עוברת זה. פירמוט. ואני רוצה כן, להגיד לך שאני רואה בקיצור, אותו פעמיים ביום, ואני לא מאמין שהוא מצליח לעשות את זה. בוקר, צהריים, ערב. מוכשר מאוד. יש לי עוד אחד מתגייס רציתי לשתף יש לך עוד אחד היום? ב9. לא, אתה וואו, לא רציני. יואו. חזית העורף. חזית העורף. זה עכשיו וואו. השליחות, כן, כל הכבוד. אבל אני אגיד רק לכם את רציתי האמת, לשתף יש לי שני ילדים קטנים ויש לי גרוש, כשאני הייתי היסטרית ואמרתי לו שחייבים להוציא מפה ילדים, הוא אמר לי לא, נשארים בבית. וכשאני כיוונתי את התודעה להישאר בבית, הוא דפק אצלי בדלת ב3 בלילה שלשום, ואמר שהוא מצא איזו טיסת חילוץ שיוצאת ב8 בבוקר ליוון, אוי. ומתוך שינה ומתוך הלם טוטלי, הרסתי את התיקים, ומצאתי את עצמי על טיסת חילוץ ליוון. את ביוון עכשיו? בכיתי כל הדרך, כי לא האמנתי שאני עוזבת, אבל ידעתי שילדים צריכים כמה ימים בלי וואו. אזעקות, שזה מה שהילדים שלי צריכים. אני מכיר כמה ומה? נשוי עם הילדים. אני מכיר כמה הורים שנשוי עם הילדים באמת. כן, זה משהו שאתה... אני לא הייתי נוסעת, לא הייתי חושבת על זה, אבל... ו... ומפה אני גם כל הזמן מחוברת ונושמת ומעבירה מיינדפולנס וזה, אבל כאילו זה... יש פה שיפוצים בכנסייה ליד, ואני יושבת על החוף, ופתאום אני שומעת בומים, טח, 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 הם כנראה, לא יודעת מה, דפקו איזה משהו. אני קופצת, תופסת את הילדים, מתחילה לרוץ על החוף. אנשים מסתכלים עליי. אנחנו מדינה בפוסט-טראומה. כן. אנחנו מתורגלים. כולנו עוברים משהו זה בהרבה חמלה ונשימה, זה יושב, ואני מפה יושב, מחזקת את כולם. לגמרי. תשמרו על עצמכם, ודניאל, תודה רבה. עוד ניפגש. ניפגש לגמרי. אהבה. ביי לכולם. שיהיה ערב שקט. ביי ביי. טוב. שיהיה לך שקט ב9. בינתיים תשמע, הם עושים עבודה נהדרת בלא להפעיל אזעקות איפה שאני, בזמן שאני בזום. נראה לי אני עובר לזה, יש סביבך שם כיפת איפה אתה גר, דניאל? צפון תל אביב. ברזל. בסדר. טוב, ביי, תודה אהובים, תודה על העזרה. ביי.